שבוע טוב מוריי ורבותיי. אמרנו שנשאל שאלה כללית בתנ"ך ונענה עליה דרך המלך יותם. בשיעור שעבר דיברנו על ייחודו של יותם שהוא היחיד שלא חטא ממלכי יהודה. ולכן רשב"י אמר, אילו יותם בן עוזיהו עמנו, אנחנו יכולים לפתור את הדין, אני ובני ויותם, מבריאת העולם ועד סופו. ועכשיו אני שואל שאלה שכל הזמן הציקה לי, ולהרבה אנשים, אני חושב שהיא מציקה בתנ"ך, למה קורה בצורה מאוד מאוד קיצונית בתנ"ך, שמלך אחד מאוד טוב, והבא בתור מאוד רע. ושוב הבא בתור מאוד טוב, ושוב הבא בתור מאוד רע, כאילו... מושכים את הכדור לכאן, אחר כך מושכים אותו לכאן, מושכים אותו לכאן, מושכים אותו לכאן. נתנו דוגמה, יותם מלך צדיק מאוד, אחז ירידה, ואז חזקיהו עלייה, ואז מנשה שוב. מה זה? אז ראיתי ברשותכם ברבי משה דוד ואלי, אני לומד תנ"ך עם מפרשים פשטנים, אבל מדי פעם גם נסתכל בחכמי הסוד, איך הם... איזה התבוננות הייתה להם, ואני מקריא לכם את דברי רבי משה דוד ואלי, בדברי הימים פרק ב', פסוק כ"ז, שתירץ לי ולעוד אנשים שאלה גדולה מאוד על הקיצוניות הזאת, וגם, זאת שאלה גם על הדורות האלה, על הרבה דורות שרואים אדם שהוא רב גדול, והבן שלו דווקא התרחק מאוד מאוד, והנכד מאוד מאוד התקרב. למה, למה? יש בכוחם של הדברים הללו, רבי משה דוד ואלי, לתרץ. 16 שנים מלך יותם בירושלים, שואל הרמדו, ולמה לא זכה לאריכות ימים אם היה לו מצוות כיבוד אב? הרי הוא החליף את אבא שלו, והיה שופט את עם הארץ, שעליה נאמר למען יאריכון ימיך, דע כי הטעם הוא כפירושם זל ממש, שאין אריכות הזה אלא בעולם שכולו ארוך. כלומר, לא בעולם הזה. אריכות ימים בעולם האמת. למה? כי ליבי אומר לי שהסתרה אחרה, כלומר, הצד הרע, הקליפות, מה שנקרא, החיצונים, קנאה הרבה מאוד לשלמותו של המלך הזה, והייתה מבקשת לפוגמו ולהחטיאו. והשם התברך שראה שלא היה יכול לעמוד כנגד רדיפתה, ואולי יחטא והשם, כמו שקורה להרבה מלכים שהם התחילו טוב ולאט לאט פספסו, אם זה המציאה, אם זה יואש, אם זה הרבה. לפיכך, הקדים לסלקו מן העולם הזה, כדי שימות בתוקף שלמותו, ויטול את שכרו בעולם שכולו ארוך. והסתרה אחרה, כאן התשובה, שראתה שלא יכלה לעשות כלום נגד האב, לפיכך רגזה וקפצה בכל כוחה כנגד הבן, שאולי נקרא אחז, לפי שאחז בו הכוח החיצון, שהיה מקנה לאביו ורוצה להתאחז בו ולהחטיאו. כי רואים שאחז מלך 16, כמו אבא שלו יותם 16. אז זה גם שאלה, מה? רצתה הסתרה אחרי לתפוס ביותם ולא הצליחה, והתאפקה, כי הוא היה מאוד צדיק, ואז השם העלים אותו, שמא עכשיו הוא יקרוס, כמו שקרה להרבה מלכים, ואז עברה הסתרה אחרי לתפוס בבן, ואז הבן היה לגמרי למטה. אחז ממש מאוד מאוד בעייתי היה, עד כדי כך שהוא מכונה מלך ישראל, ולא כתוב את שם אמו, היחיד שלא כתוב את שם אמו, כמו שאמרנו, הוא ודוד. מה שלא יכלה לעשות באב, היא הצליחה לעשות בבן, שחטא וקלקל בתכלית הקלקול, כמו שכתוב למטה. ואולי נקרא אחז, הוא אמר, אחזו בו הקליפות, אבל גם הגימטריה שלו. כל דבר אצל חכמי הסוד מדבר. אחז, א', ח', ז', זה 16, שעולה י"ו, 16, כן? 16 שנה, 16 שנים מלך. לפי שהסתרה אחרה קינתה ל-16 שנים השלמים שהיו במלכות אביו, קנאה, וקפצה לקלקל את הכל במלכות הבן החוטא, שנגרר אחריה לעשות רצונה, ויש בזה, כדי ממש מים קרים על נפש עייפה, כדי להסביר איך זה קורה. שעכשיו נסביר, נגיד, שהסתרה אחרה התפרצה והשתחררה ועשתה את רצונה, ואז יקום בן שיהיה קצת משוחרר ממנה, חזקיהו, ויעלה מעלה, ושוב הסתרה אחרה תצטרך לקפוץ את פיה, כן, ולהתאמץ ולהגיד, לא, אי אפשר לגעת בו, אי אפשר להשתלט עליו, הוא כזה צדיק, חזקיהו, כזה צדיק, אפ, ואז בבן היא תפסה שוב.
זה, יש בזה קצת כדי ליישב את השאלה הזאת, למה יש פה מטוטלת. גם, אולי זה יכול גם לענות על דברים בדורנו, שאנשים שואלים על צדיק גדול שהבן שלו התרחק לגמרי, ואחר כך הבן חזר. זה מופיע, מופיע גם ביחזקאל שם, שהוא מדבר על אלוהים תועבות על בנים, הוא מביא מישהו שהיה צדיק, אחר כך הבן שלו הרשיע, אחר כך הבן שלו שוב צדיק. זאת אומרת שזה תופעה. אני חושב שזה כתוב בגמרא בכמה מקומות. כן, תורה מחזרת אחר האכסניה שלה. היא מכירה שהבית הזה הוא בית של תורה, והיא כמה שנים כבר עזבה את המקום הזה, כי הבן התרחק, ועכשיו בנכד היא חוזרת, כן? זה תופעה, זה לא סתם. אז פה יש כדי לסבר את האוזן, להסביר, או שוב, נסביר שהסטרה, בלשוננו, שהסטרה אחרה מנסה לעשות ולא מצליחה, ואז היא מתפרצת על מישהו קצת יותר חלש, ואז שהיא משתחררת, היא כבר עשתה את שלה, היא שבעה, אז הבא בתור כבר היא לא נוגעת בו יותר מדי, כי היא שבעה, ואז הוא מצליח לעלות. ואז שוב חוזר המתח, שהיא מתאפקת יותר מדי, והיא תופסת בבא בתור. יכול להסביר עכשיו מאוד יפה. היינו מי שרוצה, רבי משה דוד ואלי על התנ"ך, כתב פירוש אדיר, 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 על פי הסוד, על התנ"ך, על כל התנ"ך, פרק כ"ז, דברי הימים ב', היסוד הזה נמצא שם, עמוד שט"ז. בקרח של דברי הימים. עד כאן, יהי רצון שנזכה.